אני עומר ואני גר בזיכרון. אבא ואמא שלי היו גרו בתל אביב, ואז הם עברו לזיכרון, כי הם רצו שהילדים שלהם יהיה להם אוויר נקי, וככה יהיה יותר נעים. אם יהיה אסדות, יהיה אוויר לא נקי. אנחנו רוצים אוויר נקי. אם זה יהיה 7 קילומטר, יהיה אוויר לא נקי. אם זה יהיה 120 או יותר, זה יהיה טוב. מחכים לתשובה מתשובה.